בוקר שמח, מאיר פנים. זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. השיעור היומי תתקפ"ה שכבר 980. כל כך יפה לראות את ההתקדמות הנפלאה הזאת. התברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא השם האחרון. מבלעדיו אין אלוהים. מבינת הבינה והחסד שבאך לאבותינו הקדושים תורה לברך את כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות, תזכו לאריכות ימים, שפע, ישועה, ברכה, שמחה, נחת ושלווה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. האור הגנוז, אומר רבא הקדוש רבי יורם מיכאל, זכותו יגן עלינו. נדבר עד כאן שהקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולם באורו האינסופי, בשיא עוצמתו רק בנסתר. מבחינת סובב כל העלמין. מה שמתגלה מתוכו היא רק כמות זהירה ביותר. דיון שהקדוש ברוך הוא מסמסם את האור מרידה כזאת, שהבריאה תוכל לקבל אותו. כי האור הוא עצום ביותר, ואין לנו אפשרות לקבל אותו כמות שהוא. והאור הזה שמסתמצם, זה למעשה אורו יתברך ממש. שמסתמצם ומסתמצם ומסתמצם, בלי סוף צמצומים, ואז הוא מתגלה באופן אחד בעולם, באופן נוסף זה בכל אדם ואדם. כל יהודי זה חלק מאורו יתברך. לכן שאתה רואה אדם לפניך, יהודי לפניך, לא משנה לעת התאמה מעמדו בענייני דת ויהדות, עצם היותו יהודי בן לאמא יהודיה, צריך לזכור שזה חלק אלוקא ממעל ממש. אלא מה, יש משהו אחר. לפעמים ילד שיחק בבוץ, התלכלך כולו. אז אם זה אחרי יום בגן, ושיחק בבוץ, עם בגדים של הגן, לא כל כך נורא. אבל כבר קילחת אותו לכבוד שבת, הלבשת אותו, חליפה יפה, מעניבה, בגדים יפים. ואז ששיחק בבוץ, אז גם בגדי שבת היפים שלו, התלכלכו. לפעמים אפילו יותר מזה, הוא לא רגיש טוב, הוא נמרח כולו בכל מיני בעיות. אז מה, בגלל זה, מה אתה עושה? אתה זרוק את הילד לפח? חס ושלום. אתה לוקח אותו למקלחת, אתה מקלח אותו, מנקה אותו, מחליף לו בגדים, הוא בוכה ואתה מפייס אותו, אתה משמח אותו. אותו דבר, גם יהודי לפניך נפל, איפה שנפל זה אותו תינוק שנשבע, והתלכלך כולו בכל מיני צורה, הוא מרגליים ובעיות, אז אתה לא זורק אותו לפח, אתה לא מתעלם ממנו, אתה מנחם אותו שיש תשובה ויש תיקון, ואין אל כביר לא ימאס, אתה מוסיף לו כמה וכמה דברי נחמה, אבל מעורר בו ניצוץ האלוקי לקרב אותו, להבין הוא שבשמיים, ברוך הוא ברוך שמו. בכל אור אינסוף ברוך הוא, מה שממלא את כל העולם, באופן בלתי גלוי נקרא, סובב עליה, אף שהוא ממש בתוכה. אם כן, למה נקרא סובב ומקיף? הוא נמצא בתוכה ממש. מאחר שאין השפעתו של הרוסים מתגלית בארץ יותר מאשר החיות שבדומה והצומח, כי העוצמה האמיתית שהרוסה יכול להשפיע הרבה יותר מזה, אלא שהאור רק משפיע בה בארץ מבחינת הסתר ואלה. הקדוש ברוך הוא לא מתגלה יותר ממה שהעולם זקוק לו לקיומו. תזכרו שתי מצבים, קדען תסתלק מהון, השתערו כולו שמה כגופה ולנשמתה. כל דבר שהוא חי, שהוא מתקיים, בגלל ששם השם נמצא עליו. התורת השולחן הזה עומד, לא כי ההנהגה עשה אותו חזק, כי הקדוש ברוך הוא נמצא בו. ניצוץ מאור התברך נמצא ומאיר בשולחן. ברגע שניצוץ הזה יחזור למקומו למעלה, ויפרד, תוך שתי שניות השולחן זה יתפרק ויהפוך להיות חול. פירורים. ואם זה ברזל חזק, הוא יהפוך להיות פירורים. כמו שכתוב במדרש קהלת, הכל היה מן האפר, והכל שב אל האפר. אומרת הגמרא הקדושה, אפילו השמש עתידה לשוב לאפרה. שנאמר, אומר לחרס ולא יזרח. כל העולם עתיד לשוב לאפר, לא רק האדם, כל היקום, כל הבריאה. אז אם כן יוצא ששורש החיות של כל הנבראים זה השם יתברך, אז בוא נמשיך הרבה הרבה. מה זה מסוכן? אתה לא תוכל לעמוד. כמו משל של חום, 30 מעלות, 40 מעלות, אדם יכול לסבול, 45, יש 100 מעלות, בישול, וואה, 200, 300,
1400 מעלות, מתיך אפילו פלדה. אין יותר חם מזה. תגיד 2000 מעלות, אפשר שער בכלל. ו100,000 מעלות, ומיליון מעלות, מיליארד מעלות. זה לא מתעדה, זה בכלל לא... יש לך בכלל תאר הזה, זה לא... לא בר תפיסה בכלל. הוריד בר מאיר בדיוק בכמות המדויקת לקיום העולמות, להחיות את העולמות ואת האדם. לכן, השורש של כל הישועות שלנו תלוי בקרבת השם שלנו ובהשתפכות שלנו לפני השם. אפשר להכין כלי לפרנסה, אפשר לעשות השתדלות, אבל לזכור שהעיקר זה השתפכות שלנו לפני השם בשלמות הקשר איתו יתברך. וכל מה שעלול להפריד בינינו לבינו צריך למסור נפש, להרחיק ולהתרחק ממנו כמתחה וקשת, כרחוק מזרח ומערב. וזו הנקודה הכי חשובה נראה לי ליהודי בכלל ולבן תורה בפרט. ומי שיבין את המשפטים שאמרתי עכשיו, הוא מחזיק ביד מפתח ששווה 100 מיליארד דולר, כי כל הישועות יש לו בפנים. הוא צריך בנים, או פרנסה, או חיים, או השגת התורה, או קדושה, או קרבת השם. הכל יש שם. בתוך זה יש הכל. להבדיל, תראו מה אני עושה. תפסת מקצתו, תפסת כולו. אני לא מחזיק את הספר בשתי ידיים, בעשר אצבעות. לא. אני לא הבאתי מנופים להחזיק אותו. בחצי אצבע אני מחזיק אותו. אני מחזיק אותו בקצה. אני מחזיק את כולו. מי שאחוז בו יתברך, יש לו הכל. מי שיש לו הכל ואין לו, אין לו אותו, אין לו את האחיזה בו, אין לו כלום. אין לו כלום. אין לו שום דבר. תור ילדים, בכיתה ג' מתווכחים על הבחירות. אני בוחר זה, אני בוחר זה. אתה אומר לו, פעפוס, שושיק, בכמה אתה בן 8, מה אתה יודע בכלל לבחור? יש זכות בחירה, אין לך, יש לך עוד 10 שנים זכות בחירה. זה פי 2 מהגיל שלך. מי יצא שתגיד מה אתה בוחר? מה, הקול שלם עושה משהו? לא. הוא פטפוטס רק. אותו דבר. גם אותם מינים שקצת התרחקו, והם מדברים אחד לשלום נגד השם. זה פטפוטים של דברים מטיילים, זה ילדים קטנים שלא מבינים כלום בחיים שלהם. זה לא נתפס בכלל. הרע שלהם לא נתפס. כי במהות שלהם הם אחוזים במקום גבוה, נקי וטוב. ותחליט את הערה. זה גם מוסר השכל בשבילנו. קצת שני צריך לזכור, שאם הקדוש ברוך הוא מתגלה באמת, עם היכולת האינסופית, לא יכול לשרוד שום חלק מהעולם אפילו רגע אחד. כמו שאומרים חז"ל הקדושים בגמרא בגלי י"ט, אלמלא זה אם היה, אילו היה. נשתייר במערה שעמד בו משה ואליהו, אותה מערה שעמד בו משה ואליהו כשהשם עבר על פניהם. איפה ראינו? זה משה נאמר, והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקרת הצור וסקותי כפיך על עוברי. וגם בליון הנביא נאמר, ויום הצה ועמדת בער לפני אדוני והנה אדוני עובר. זה מלאכים א' פרק י"ט. שניהם היו באותה מערה, ואם אני נשאר בפתח של המערה אפילו כמלוא נקב, פתח בגודל של מחץ צדקית. מחץ צדקית זה מחץ לתפירת קרעים בבגל. מחץ קטן כמה זה, אתה לא רואה אותו. מילימטר. חור קטן מאוד. לא יכולים משה ואליהו לעמוד מפני האור. פני האור הגדול שכבוד השם שהיה מתגלה שם. הייתה נשמתם יוצאת. שנאמר, כי לא יראה אני אדם וחי. לכן שם כיסה עליהם שלהמו את השנוע וסקותי כפי עליך, הדוברי. תארו לעצמכם. תארו לעצמכם, הנשמה, אפילו כאלה גדולה עולם, של אין תפיסה בגדולה שלה, משה רבנו, אליהו הנביא זכורים לטוב. אפילו האחי, לא יכלו לעמוד בכמות עוצמת האור, אפילו במעט מן המעט לא יכלו לעמוד. כאן בחומר אנחנו פשוט דעם, וקורצי חומר, בתבועים בחומר, בתבועים את היוון, מה אנו מחיינו שנוכל לעמוד. ולכן גם העולם יכל להיעלם, להתבטל מהמציאות שלו, כי לא יכול לסבול את קיום האור העצום. מתחילה היה כל הבריאה אור פשוט, והקדוש ברוך הוא צמצם את אורו לצדדים, ושם הציל כל העולמות.
בשביל שום צמצם, צמצום, לגבי צמצום, לגבי צמצום, וכל קומה שיורד למטה, זה עוד צמצום, ועוד אלפי צמצומים לאין ארוך. רואים כאן, שכוח של גדול, שיודע להצמצם. הכוח של משפיע, זה לא לדבר גבוה, לרדת למקום הכי נמוך, לדלת טעם. מחנך טוב, יכול לדבר מול ההורים שעה, ואותו מסר שומר להורים שהם מבוגרים, בני 30, בני 40 שנה, אנשים חכמים ובקיים ופקחים, אותם הדברים הוא יכול לומר לילדים, בשך 40 דקות שעה, וכולם מבינים אותו הדבר, וכולם מרותקים ופונתים אחריו. פעם אמר לי, אחד מידידי נפש שלי, ראש ישיבה חשוב, שיש לו כל הגילאים אצלו במוסדות שלו. החל מבחורים גדולים, ואברכים נשואים, ושאר ציבור, ועד ילדים של תלמוד תורה וגנים. פעמיים בשנה הוא עושה כנס הורים. כל פעם בהקשר למתרחש ולאקטואליה. והוא הזמין את כל ההורים, והוא דיבר בפניהם 45 דקות. חלק מהתוכנית. הם ממשיכים תוכנית באולם הזה, והוא עבר לאולם הסמוך לילדים. כיתה א', כיתות ב', גני חובה. הוא מדבר איתם, אתם יודעים מה אני עומד לומר לכם? כל מה שאמרתי לאבא ואימא שלכם. והילדים מקשיבו. הוא הסביר להם אותו מהלך, וכולם הבינו. ואז אמר לי, זה חינוך. מחנך זה לא אחד שיודע לעוף גבוה. זה אסטרונאוט, זה לא מחנך. מחנך זה אחד שיודע להוריד את הדברים הגבוהים לכל אדם. זה לומדים ממנו יתברך, לגדולתו לחקר, שאין סוף לגדולתו, וצמצם אין סוף צמצומים את עצמו. קל וחומר שהגדול מסמצם עצמו לפני הקטן, גמרת מורת הזין, בשעה שאדם בא לפני הרב, למדני תורה. אם הוא תמיד חכם, הוא יורד מהגדולה שלו, מלמד לו, לפי הכלים שלו, ממלא אותו, מחבר אותו לתורה הקדושה. הקדוש ברוך הוא מכפיל את החוכמה של החכם. וגם עוזר ליהודי הזה. שתיהם יוצאים נהנים. אבל הוא מתעלם ממנו, מה פתאום זה לא לפי כבודו. עושה שיקול של נכבדות, שיקול של שטות, שיקולים חיצוניים, שמה אמור העולם, ואיך זה ייראה, ואיך יתפס, ומה יחשבו. הקדוש ברוך הוא מוריד את החוכמה של החכם הזה, מעביר לאיש פשוט. למה כל זה? בגלל שהקדוש ברוך הוא שונא גסות רוח. ושנוהגים בענווה, זה סימן של השראת שכינה. זה ממש אותו עניין. וכמה שאדם זוכה לצמצם את עצמו בפני מי שקטן ממנו, כדי להוריד לו את האור ולהנגיש לו, זה חוכמה גדולה. תראו אבא שרוצה להצליח עם הילד שלו. אמא טובה שרוצה להצליח עם הילדים, חייבים לרדת לרמה שלהם. אם אתה תהיה בן 40, והוא בן 4, יש ביניכם פער עצום, 36 שנה. זה המון המון זמן. זה פרק גדול. גם אתה רק ב-25, עדיין יש לכם 21 שנה ביניכם. זה המון המון זמן. זה פער עצום. יש לך הרבה שנות לימוד שאין לו אותם. זה כמו צינור 60 צול עם 3 צול, איך אתה מחבר אותם. אתה חייב ליצור איזה מעביר שיגשר בין הפערים. אז אתה קודם כל יורד אליו, משחק איתו, משתווה לרמה שלו, ועכשיו אחרי שהוא מתחבר איתך טוב, אתה מתחיל לאט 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 לעלות אותו. אבל ככה מרימים ילד, ככה מגביהים את נשמת הילד, את נפש הילד, ככה מעצימים אותו, ככה אדם מעצים את אשתו. אותו דבר אדם יורד לאישה יקרה, מתחבר איתה ומרים אותה. מציב לה שאיפות, וזה עבודה של בן תורה. בן תורה עבודה שלו, לשפוך אור בכל מקום שהוא נמצא. בבית, בבית מדרש, בעבודה שלו. בכל מקום בסביבה שלו, בהימצאות שלו, לשפוך אור. לשפוך אור בלי סוף. ולא ליפול לצמצומים אף פעם.
וזה חלק מהעבודה שלנו בעולם. מי שמתנהל ככה, אף פעם הוא לא נופל. כל התנועות שלו מכוונות מהשמיים. וזה נקרא דומה לשכינה. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? ממשיך הרב. מצמצם, מצמצם, תור באופן שהאור נמצא, אנחנו מסותר. חזרתי לדבריו הקדושים, ולמרות שישנה הסתרה של אור יתברך, כל פנים הוא קדוש ברוך הוא מגלה את סודו. מי זה סודו? זה אור הגנוז. מגלה את סודו לאור, כמו שכתוב סודו, אולי נראה הקדוש ברוך הוא גנז את האור הגדול הזה בתורה הקדושה. וככל שהחומר של אדם זך יותר, הוא יזכה לגילוי אור זה יותר, מכיוון שככל שאדם יזדקח יותר, הוא נהפך מכלי חרס לכלי זכוכית. כלי חרס הוא מאוד אטום, כלי זכוכית הוא שקוף. ככל שזכוכית היא זכה יותר, אז ככה ניתן לראות דרכה ברור יותר. אחרי המילים זכות, זכאי, זיכוך, כולן קשורות, נגזרות מהמילה זכוכית. ממה מייסרים את הזכוכית? מהחול. החול הוא חומר רב וחומר גס, אבל לאחר שמעמדים אותו נפח לזכוכית חומר זך. גם השמש נברא מהחול. השם לקח מהחול שברא, איבד אותו ויצר ממנו שמש. כמו שאומר המדרש בראשית רבה, הכל היה מן האפר, זה אמרתי לכם קודם, הכל שווה לאפר. רב נחמן אומר, אפילו גלגל חמה, שנאמר אומר לחרס ולאזרח. כלומר, אפילו השמש הזאת שנראית ברקיע באה מן האפר. כשהגיע הזמן, היא תשוב להיות אפר. כי לעתיד לבוא, הכל יתבטל. כלום לא יהיה. וחפר הלבנה ובושה החמה, כמלא אחד עלי צבאות, בהר ציון בירושלים, ונגד זקניו כבוד. לא תהיה השמש, לא יהיה ריח, לא יהיו עמים כלל. שנאמר מעמים מני שיתי ודרכם באפי ומסם בחמתי. כשהכל יתבטל, כמו שכתוב, כולם כבגד, אם לא, כלבוש תחליפים ויחלופו. מי יישאר? ויתהו שנותיך לאיתם. השם יתברך. ומי עוד? ולעבודיך ישכונו, וזרם לפניך יגון. עם ישראל. אשרינו שזכינו להיות רשומים ברשימה הזאת. שעלינו עם הנצח נאמר, אין עם לבדד ישכון, וגויים לא יתחשב. ולא על הגויים נאמר, גויים חרוב יחרבו. צריכים לדעת שהכל זמני. הגלות זמנית, היסורים זמניים. גם ההצלחה של הסתרה חף שרשם בעולם הזה היא זמנית. אבל מהר מאוד התקיים בנו ונגלה כבוד אדוני אל ארץ ירושלים ונגד זקניו כבוד. נזכה לגאולה השלמה ברחמים רבים. אור הגנוז, א', הקדוש ברוך הוא צמצם וסתיר את אור יתברך בתורה, אולם אדם שעובד על עצמו מזכך את עצמו כמו שצריך, מזכך את הנפש, למשל ברכות הנהנין בכוונה, למשל שמירת הפה, הלשון, שמירת העיניים, אכילה בקדושה, בדרך ארץ, בכוונה תאורה. אז השם יתברך מאיר את עיניו, הוא יוכל לראות את האור הזה. ב', לעתיד לבוא הכל יתבטל, הכל יתבטל, ולא ישר כלום בעולם מלבד עם ישראל. ולכן צריך לשמוח על כך שאנחנו חלק מעם ישראל. להבין שכל הזמני, הגלות והיסורים, הצלחה שהסתרח שרשם בעולם כל הזמני, רק דבר אחד נצחי, קודשי הבריך הוא הוראית וישראל. וזה הדבר היחיד שנשאר, נשאר לדורות. זכינו השם לעשות רצונו כרצונו, לא עוד בלב שלם ונפש חפצה, אמן כי יהיה רצון.